Bienvenidos, señores y señoras, למטבח מקסיקני אותנטי שלי, שף רקלה. עכשיו אנחנו עושים גואקמולה פשוט לטאקוס וקרנה אסדה. אין כל המרכיבים של הדיפ, כי אנחנו רוצים לתת לבשר להיות, to sink. בואו נתחיל. זה אבוקדו גליל, שיש לנו בעונה עכשיו, וזה לא פשוט לקלף. אז חייבים לעשות את זה עם סכין, לא רק עם כף. הכי טוב לגואקמולה זה הליים. טרי, יש עכשיו בארץ הרבה ליים, זה עונתי. יש גם בטרספסוס כל השנה. וואו, הריח של הליים עושה לי רעבה. כן. מוסיפים קצת לגואקמולה, שיהיה קל לשמשמש, עד שאין לנו חתיכות גדולות. לא חייבים להשגע עם זה. זה הטקסטורה הנכונה. עכשיו בצל. בצל צהוב. לכמות הזאת אני עושה חצי בצל. זה מה שצריך, לא יותר מזה. בקוביות. אני חותכת את זה דק כי לא רוצים להרגיש את הבצל יותר מדי בתוך הגואקמולה. כן? זה הגואקמולה של הטאקוס. המטבח המקסיקני זה מטבח של לימון ומלח. אז בואו נראה, שמתי מספיק. מושלם. בואו נעשה את הטאקוס.